מאיקאה. חלק מאיקאה. מי יכול לקרוא מה כתוב? מי יכול לקרוא? משהו פה. מי יודע לקרוא מה כתוב? בלי סודות. הבנתי, זה קשה, זה חמיצר. אוקיי, שנחבא את הנרות. אין ברירה, עלו פה, נחבא את הנרות חמוד. יאללה, קדימה. מוכן? לך קצת אחורה. מוכן, יפה לזווית. לופו, מה אתה עושה? לופו, מספיק. לופו, אני אמרתי לחבות נרות, לא אנשים. מה אתה עושה?